יבוא מאז דאפאים וואו ואשור מתחיל בעזרת השם שתי שורות האחרונות של הדף הקודם. אהו עובדה מעשה באדם דארווה בפומדיסה. איסטעטים גובטה דשיר בזרע ואפי גמוקים קטנים. אומר רש"י במסכת בחוי רוי שנויה ברייסה. שני נקבים יש באדם. שני שבילים. אחד מוציא שתן ואחד מוציא שכבה בזרע וביניהם יש מחיצה דקה כקליפת השום. החזון איש כבר כותב שכיום נשתמנו הטיבים לא רואים שזה שתי שבילים נפרדים. הקופונים היה אדם בפומ� שנסתם לו הצינור של שיר וזרע, וזה יצא דרך הצינור של הקטנים. סובה, רבי בר אביי לאכשורי בקול, אומר רשי שרנקה לא יפצוע, ולא ידח, ולא יקורוס. אומר רב פאפי, מישום דרוס וממולא. כיוון שהבנו של אביי, שהוא מגיע עם משפחה אומללה, אומר רשי מבייס אילי, כמו שלמדנו בפריקם בן ראש השונה, אביי הם מבייס אילי קורסו, ואין להם אריכות ימים. אמריסו מילי מולייסה, אתם אומרים דברים אומללים. ודאי שהוא פסול בקול, למה במקומו מבש לו. אומר רש"י, אם השיר בזרע נגמר ויוצא, במקומו הוא מתבשל, לא הואיל דולסס פרי. שלא אם קוימו יוצא דרך נקב אחר, לא אם מבש לו, ממילא, כיוון שהוא לא יכול להוליד, אז הוא פוסול בכל. אומר רב יהודה משמואל, ניקב וניסתם. אומר רש"י, ניקב נקב קטן שניסתם בכל שהוא, ואין ניקר, הוא כזה קטן שהוא ניסתם מעצמו. אז רואים כך, כל שאילו ניקרה. אם הנקב הזה, בשעה שהוא רואה קרי וניקה אומר רש"י, הנקב שיש לו בגיד, מרחיב הנקב מחמס דויך קזרע שמסעסף פוסל ואיליו, האם גם כשיוצא קרי, הנקב נשאר סתום כושר. הווה ברובה. אז רובה, הוא רצה להבין את הממראה הזו של שמואל. איכה, היכן הנקב המדובר? הילא אם אלמטום מהתורו לכיוון הקרקע, אפילו ניחס כולו נע מכושר. אלו בעתורי עצמו. אומר רש"י כך, אי אפשר לומר שמדובר למעלו תורה, כי שם הרי לא מתאסף הזרע, אז לא שייכת הבדיקה שאמרנו, אלא בהתרה עצמה, דהיינו מקום של החיבור, שאם יחכך כולו לא יישאר שם כחוט הסייר של התורה, אז יהיה פסול, אבל אם כזה נקש וניסתם מעצמו, זה קשה. יתמא נמי עומר אב מורי בר מה, עומר אמרו כמו משמואל. ניקה בתורה עצמו וניסתם כלשהו ניקרה וניקרה, פוסל ואילאו כושר. שולח ליה רובה ברי דרבי לרבי יוסף. ילמדנו רבנו, איך איך <אח> רואים, האם הנקב הזה נשאר סתום בשעה שיוצא הקרי או <אח> לא? אז <אח> כמובן שאסור להוציא זר לבטולה, אבל <אח> במוקר מצווה מותר בדרך גרומה. אז <אח> איך עושים את הגרומה? (אומר דברים בשפה הערבית) לחם, שעורים חם, לוקחים ומנחים אליו בפוקר, ומניחים לו על האדם הזה בפי הטבעה שלו. וזה מחמם אותו ומקרה, יוצא לו קרי וחזין אליה, האם הנקב מתרחב יוצא או לא? עומר רבי יאוטו כל עלמי יעקב אבינו אבוי בי שהוא אמר על ראובן קוי חברי שיסאויני, הוא היה מהטיפ הראשונה של אורו קרי מיומוב, צריך עד כדי כך כדי להוציא ממנו. קרי, אל אומר <שאל> רבי מאווריני כמי בגדי ציוונים של אישה, והוא מהרהר, ואז מחמט זה הוא מוציא קרי. עומר רוב יאוטו כל על מברזילה גילודיו, שהיה שוטוב בזימו כמו שרשי מביא עם הגימורי בשאבס והוא מראיית בגדים הוא כבר רואה קרי. אלו מחווה אותי כדי כמו שהרב יוסף אמר שמניחים לו לחם בפי הטבעת, לחם חם. טון רבונו ניקב בגיד פוסל, מפני שהוא שויסס. אומר רש"י שמחממות התאווה יוצא הזרע דרך הנקב, וברגע שהוא יוצא משם הוא שוטט ולא יורק החץ, ואז הוא לא מוליד. אבל ניסתם הנקב, אפילו נקב גדול, אבל הוא ניסתם על ידי שצמח שם בשר, כמו שנראה, כושר. מפני שהוא חוזר לא יליד, מפני שהוא מוליד. וזהו פסול שחויזלך עליך כל זמן שהנקב היה פתוח, היה פסול בקול, נסתם חוזר להכשרו בקול. אומרת הגימור, מה הברייסה, מה לא? מה, וזהו פסול, מה הברייסה באה למעט, זהו לימות אמי. לימות אקרום שאולו מחמסמא כדאריה, דהינו אקרום. מה נקב ברעה של בהמה. ונהיה שם קרום, סירחה. זה לא מכשיר את הבהמה, היא נשארת, טריפה, כי זה לא מחזיק מעמד. שולח לירבי דבע רובי לבי, איך אבדינן? מה עושים לאדם שיש לו נקב, איך אפשר לגרום שהוא יסתם? אז העצה היא כך, מייסינן סינן סערת, לוקחים שעורה שיש לה חוד ומסרטינן אליה ושורטים אותו סביב הנקב כדי שיצא משם דם וככה יצמח שם גלת של בשר ומייסינן תרבה ולוקחים שומן ושייפינן הם מורחים סביב הנקב ומייסינן שום שנגמלה ולוקחים נמלה גדולה ומנכסינן אליה ומניחים את ראשה שם סביב הנקב שהיא תנשוך ואז שהיא נושכת אז היא נדבקת עם השומן ששמו שם ואז יוצא שם דם, נהיה שם גלד, ופסקין אל רישה וחותכים את ראשה של הנמלה, היא נשארת שם, וככל שהבשר עולה, נסתם הנקב. ודווקא סערטה, צריך לעשות את, ה... את הסריטה עם שעורה, אבל פרזל, אבל עם ברזל, לא לעשות זאת, מזרב זורי, פעם רשי עושה חבורה, פרושנים במרשי, שזה גורם לנפיחות. ואנא מילה שהנקב הוא קוטן, אבל אם הנקב הוא גדול, מכפול מכפל. זה לא עוזר, כי אחרי שהגלד צומח, הוא חוזר ונקלף, והנקב חוזר להיות נקב פתוח. עומר רבה ברבונה, אמרתיל מים משתי מקוי מויס פוסל. דהיינו, הראשון, אם הזכרנו מקודם מתחילת השיעור, שיש מחיצה כטיפת השום, המחיצה הזו נפלה, והשתם יוצא דרך הצינור של השיר בזרע. עומר רבה, אז הוא פסול. זאת אומרת שהוא פסול לכל. עומר רבה לסיל חסה, לא יקברו ולא יקעבה. לא קהב ולא קבם. האב הוא רבונה, והבן הוא רבה ברבונה. מה הכוונה ברור דה אמורון? מה שהוא אמר שהוא מטיל משתי מקויים הספוסל? זה לא נכון. כיוון שהשיר בזרע יוצאת ממקומה, אפילו שהוא יוצא משם גם מרגליים, זה לא פוסל אותה בקול. ומה הכוונה שאין הלוכי כאבה, אבה, אבה. דאמר אבונה נושי ממי ללויס זו בזו. אומר רשי הם עושות דרך תשמיש זכר ונקבה, משפשפות נקבתן זו לזו. פסולליס לכהונה משום זוינו, זוינו פסולה לכהונה. אז אין הלכה כמו אבונה. כי לא אם יבוא לדעס חכמים שהם אומרים שזוינה הכוונה שניבה לו לפוסל לו זה ודאי לא יתקיים כאן, רק ואפילו לרבי לא זו של אמרנו דומה. פונוי אבו על הפנויו של אלה שם אישוס עשו זוינו, מפסולה לכהונה, אנא מי לאיש שאיש בעל אותה, אבל אישו עם אישה פריצוסה בעלמה, יש בזה רק פריצות והיא לא נהפכת לזוינו, ממילא איקשיירו לכהונה. אומרת המשנה פצוע דאקו קורס שופחו, אפילו שמסורים בכל מוטורין בגיואירס ומשוחררס שפחו משוחררס יש לה דין של גי ואינון אסורין אלא מלאבי בקול שנמל לא יבוא פצוע הדאקו חושוף חביקה לה' וטען איזה סובר שקהל גיירים לא נחשב לכל. אומרת הגמור הבורום מיני מרב שישס פצוע הדאקו כהן מהו בגיורס ומשוחרס. כהן כמו שכבר למדנו הוא אסור בגיורס ומשוחרס רש"י אומר משום זינו שניבה לו מקודם רבי קיבי רגע כבר מציין לתויסת בדף ס"א שהוא אומר שאפילו לא ניבה לו אסור לו להתחתן עם גיורס. השאלה היא ברגע שהוא פצוע הדאקו ואסור בכל, אסור בישראליס, מה קורה עכשיו? בקדושו סקוי, הוא נשאר בקדושת הכהונה שלו, ואוסיר. אוידים אלא בקדושו סקוי, כיוון שאסור בכל, אז הוא לא בקדושת כהונה, ממילא הוא מותר באלו שפסולות לכהונה, ממילא הוא מותר בגיורס ושורי. עומר לראשי שס ניסו, למדנו בברייס פצוע דקו ישראל מוטר בנסינו. נסינו הם היו מהגיבואנים. הגיבואנים היו מהאחיבים שמשבע אומויס, שהתיר אומרת לא לחיות כל נשומו ולא היסס חתם בום והם באו והם התחפשו לאומה אחרת ועשו איתם שבועה ואז גילו את זה ואז יהושע בן נון נתן אותם להיות שואבי מים וחוטבי עצים לכן קוראים להם נסינים. אז פצוע דכו ישראל מוטו בנסינו וישראל קדאי אותו בקדושו סקוי שפצוע דכו נשאר בקדושתו יקרה כאן אז תקרא כאן את הפסוק לא היסס חתם בום. איך מתירים לו להתחתן עם נסינו אלא מאי הוא לא בקדושו סקוי אז גם כהן יורד בקדושתו מוטר בגיעו עומרו או ואוטו עוסם האיסור להתחתן עם שיבו עממין משום גדושה ולאו גדושה הוא. לא, שם העניין הוא כמו שכתוב בתוירה, שמא הבן שיוולד הנכד, הוא יעבוד עבד את אזור, את דיל ממוי לתבהם ועוזיל פולח ולזכר חובים. אם כך, ואני מי לב יואיסנו דכר חובים. אז יש תחשש החשש הזה. כי מגיירה אחרי שהתגיירו בישראל או לא יש גורסים מישרי, מישרי שרו. אם מן התוירה הם מותרים. ורבונון, כל הגזרה על הנסינים, זה כמו שנראה לעלום בדף היחס, שדוב יתגוזר על ממילא מחי גוזר בו רבונו בהנור דבני הוי לודה. כיוון שמנתוי רומה העניין שהנכדים יהיו אוי דבד זורי. אז גם כשגזרו מדה רבונו, גזרו רק בכאלה שיכולים להוליד. אבל אולי פצועדה כא דלה באורי לודה לא יגוזר ברבונו. אומרת הגימור אל מעטו ממזו דה אורי לודה או חן עמד דאוסר בנסינו ואותנן המשנה בקידושין ממזירים ונסינים ותורים לו בזה בזה. אלו אחרת כי גוזר רבונו בקשיירים. בפסולים לא יגוזר רבונו כי זה לא ישכיח. ממיל לא גזרו את האיסור של נסינים אחרי הגרות, לא על פצוע פצועדכו ולא על ממזירים. אבל אין מכך ראיה שפצועדכו, הוא יורד מקדושתו. עוד רומא רובא, רובה מתחרט. למה מי אמרי, מה שאמרתי, שכל האיסור של אסיסחתם בום זה רק בגיוסון. לא ייתכן ביוסון וככל לסלו חסנוס, לא שייך חתנות, לא שייך קידוש שלא תופסים. נסגיירו סלו חסנוס, אבל מאחר שהפסוק לסיסחתם בום, זה עולה אחרי הגרות, זאת אומרת שיש איסור דאורייתא. ובכל זאת מתירים את האיסור הזה לפצוע דק, אז רואים שפצוע דכה יורד מקדושתו. מוסי ורבי יוסף, מה אמרנו? לא שייך חסנס עם גויה. כתוב הישחתן שלוימוי, אסבאס פארוי מלך מצרים, וכן כתוב הישחתן. עונה הגימורי לא הייתה גויה, גיורי גיירי. שואת הגימורי אבוא, קיבלו גיירים, לאי בימי דוד ולאי בימי שלוימוי. אז איך הוא גייר אותה? עונה הגימורי, מי דעותם, למה לא מקבלים מלוק, לא בגירים בזמן הזה? אלו לשולחם מלוכים, כי אומרים, הם לא מתכו... להתגייר לשם יהדות, אלא כי אז היהודים היו במצב טוב, הם רוצים להיות עם היהודים. אבל היא שהיא הייתה בת מלך, או לא הצריכה לי, ממילא גירותה ודאי היא גירות אמיתית, אפשר לקבל אותה. ממילא, מה שכתוב שהוא התחתן איתה והסחתן, כי היא התגיירה. האמת בגויה לא שייך חסנס שואלת הגמור ותיפוק לי דו מצריס ראשון הרי מצריס, הדור הראשון, אסורה, כמו שנראה במשנה לאלון, הדס חכומים גם בנקייבוס נוהג האיסור. אומר רש"י אפילו גירו מצריסע שויינו היא ואפילו אוכי קורא לך אז תאיסס מקשים, מה הקושייה? היהודייה, אלא מה יש איסור לאו, אבל תופס קידוש ושייך חסנוס, לכן תז מפרשים אחרת. האוכלנר אומר שצריך לדחוק בדברי רש"י שכוונתו למה שהריטבו והרמב"ן מבארים. שהכוונה היא כך, כיוון שגם אחרי הגירות היא הייתה אסורה לשלויימוי בלה משום מצריסע שויינו, אז למה את צריך לטרוח לגייר אותה? אז ודאי שלא גייר אותה, ובכל זאת כתוב חס וכי תימא, האיסור של מצרי לא קיים היום. הנוך כל המצרים שגרו פעם במצרים, אז ללהלמי. אומר רש"י, מתו וטבו במי פרוי. אלה שבאו לרדוף אחי היהודים, טבו בים סוף. גם אלו שנשארו במצרים, כתוב כאשר נלחום להם במצרים, הם גם מתו. וכל האזהרה לא להתחתן עם מצרים, זה רק הערב רב שיצאו בהתחלה ויצץ מצרים מכלל ישראל. והנה כל אלה שגרים היום במצרים, מכיננו זה עמים אחרים, הם מותרים בכל. לכן, היכל לגייר אותה ולהתחתן איתה בהתר? ואותה אני עומר רבי יהודה, מניומין, כך קראו לו, גר מצרי אוי אוי לכובע מתעמיד הרב עקיבא. עומר אמר מניומין הזה, אני מצרי ראשון, אני אסור בכל, ונוסוסי מצרי סרשוינו, שגם אסורה בכל. אסי לבני מצריס שניו, כדי שיהיה בן בני, שיהיה כבר דור שלישי, רואי לא ובכל. כי אם בני שהוא מצרי שני, יישא מצריס ראשונו, אז מי שיוולד, ילך אחרי הפוסל, כמו שנראה, לאלון, ויהיה דור שני. לכן אני אדאג שהנכד שלי כבר יהיה דור שלישי. אז רואים שגם בזמן התנועים עוד, ה... עוד... עוד נהגו האיסור הזה של מצרים. אז ודאי שימי שלוימוי. אומר אף פרופא, התירוץ הוא כך. מה אמרנו? שאיך שלוימוי כתוב היסחטן, רואים שבגויה שהיה חסנס. ענן משלוימוי ליקו וניסיב. אנחנו עומדים ושואלים משלוימוי. שלוימוי ליה לא נוסיב מידה. הוא לא התחתן בכלל איתה. רק לזנוסו היה איתה. דכסיבי מן הגוי מה שרום הרשם בניסו לצבוי וביהם. והם לא יבואי בוכם אוכן יתוס לבבכם אחרי אלוהים בוהם דווק שלוימוי לאהבו. לאהבו ולא לאישוס. אלו שבה יסחטתם, ותוך אהבו יסרו שואה שהו אבו, מעל לא ולבכוסוף כאילו נסחטתם בו. אז למעשה למסקנתו של הרובע, נסינו אסורה מדוי רייסה, כי ולא ישחת, כי אלוהי שיסחטתם בו לא שייך בגיות, אלא מה אם מדובר אחרי הגרות. ובכל זאת כתוב שפצוע דקו מותר בנסינו, זאת אומרת שפצוע דאקו, יורד לקדושתו. אז גם פצוע דאקו כהן, כיוון שיורם לקדושתו, מותר בגיירס ומשוחררס. אומר <אח> לרבינו לרבה, שמה אמרנו, <אח> הבאנו ברייסה, שפצוע דאקו מותר בנסינו. וענן, נן משנתנו, פצוע דאקו חוז שופר מוטורים בגיירס ומשוחררס, שמותרים לכל כלל ישראל. או בנסינו, מה אשמע אסירי? אומר לב לתמי חיים אסיפי, ואינו נסורים. פצוע דאקו, אלו מלואי בכהול, מה אשמע דווקא בכל, או בנסינו שרו. אלו מאור ממשנתנו לקה למישמע בנות ה� שהם מותרים בנסינו. אומרת המשנה המוני ומויובי אחרי שהם התגיירו הסורים, הסורים לא באו בכל ואיסורון איסור אוילום. לא רק הדור שלישי. אהב ונקי ויישם מוטורויס מיד כמו שנראה בגימורי. מצרי והדוימי כמו שכתוב בתיירת דור שלישי אוהב ולא יהיה ממילא אינם הסורים אלו עד שלישא דוירויס אבל עד אז איכות זכורים ואיכות נקי ואיס אסורים. רב שיר מטרס הנקי ואיס מיד. עומר רב שיר מקלבו חומר הדבורים ומי במוקו עם שוסרס הזכורים איסור אויל דהיינו המוינם איובי. איטרס הנקייבוס ביד. מוקם של יוסרס הזכורים ולאט של איש הדוירס דהיינו מצרי וידוימי. אינו ידין שנאתרס הנקייבוס מיד. אמרו לה חכמים אם הלוכה אם יש לך זאת בקבול למר רבי נקבל. ואם לדין המאים כל המקור שלך הוא מכלבוכי מיום יהיה שוב אפשר להפריך את הכלבוכי מיום כמו שהגימורת תבר. אומר להם לא איקי. באמת הכלבוכי מיום אין לכם פי כמו שנראה גמורת. אבל בכל אופן הלוכה הניוי מיום יש לזה בקבול למר אומרת הגמור מנוהנה מילה שנקבייסם של עמי נמיובי מוטוריס מיד. עומר רבי יחון דרמה קרו כתוב בשעה שגוליאס ונחמס פלישתים הוא אמר שיבוא אחד מכלל יסוד להלחם נגדו ואז דוביד אמר שהוא ילחם נגדו. וכי רואי שאול אז דוד יועץ לקרס הפלישתי עומר אל אבנר שר הצובו בן מי זה הנער אבנר כך שואל שאול את אבנר, ויאמר אבנר חי נפשך המלך אם ידעתי אני לא יודע. הוא נשמע שלא יודע. נשאל את השאלה ולא יודע לי שאול לא הכיר את דוד, והוקסיב לפני זה כבר על דוד, ויהווה יומויד, שאול מאוד אהב אותו, ואילון אייסק אינים. אלו אהבו אי קומה של, הוא שואל אותו, בן מי זה הנער? מי הוא אביב? שואל את הגמור, ואוביב לא יודע לי, והוקסיב, כבו איש במי שאול, זו בו באנושים. והוא אמר רבי תימר רבי אבא זה איש אבי דוד. מה הכוונה בו באנושים? הוא תמיד הלך עם הרבה אנשים, שנכנס באוכלוסה, ויוצא באוכלוסה הרבה אנשים סביבו, כי הוא היה שר על שישים ריבוי מכלל ישראל. אז הוא היה אדם מפורסם, לא ייתכן ששאול לא הכיר אותו. אלו מאי אוכי קומא שאול. תברר לי, אני רואה סימן, לא למט נראה איך הוא ראה זאת, שהוא הולך להיות אדם גדול. השאלה אם הוא הולך להיות מלך, ואז זאת אומרת שהוא הולך למלוך תחתיי או שהוא הולך להיות סתם אדם חשוב. אז תברר לי, אמר אי משי יהודו, וליהודה היו שתי בנים, פרץ וזורח, היא פרץ עושה, היא זרח עושה. אם היא פרץ, פרץ עושה מל כאוה. פרץ זה לשון פריצה, שהמלך פה ירץ לאסס דרך ו הוא רוצה לעשות דרך בין ביתו לשדה ויכול לפרוץ גדרות של אחרים. אם מזרע חוסן, חשיב מה, ונכון שיהיה חשוק כמו שיש לי סימן עליו, אבל לא יהיה מלך. ביתיים עמלי שאל עליהם, למה הוא שאל עליו מה הוא ראה? נכסיב וילבש שאול אז דוד מה דוב. מה הכוונה מה דוב? כמדוסי. זאת אומרת שהבגדים, השריון של שאול, התאימו למידתו של דוד. הוא וכסיב בשאול משכמוי ומעלו גובי מכל הום. אז הוא היה הרבה יותר גבוה ממנו, אז איך יכול להיות שזה התאים לו? אלא מאי זה היה בנס. אז הוא שהוא הולך להיות אדם גדול, אז הוא חשב אולי לוקח להיות מלך במקומי. הומה ליה דויג האדומי לשאול, עד שתומעה של שאל רוי מי תמי דקוסם מרוסה מויוביו, והיה כתוב בתוירה שהמויני מויוב לא בקהל השם. הומה ליה אבנר תניניה למדנו עם ולא היה מויניס, אז רוסה מויוביו כשרה, מויובי ולא מויוביס. אז הוא שאל אותו אלו, מה אתה מדייק כתוב מויובי? אז אז הוא אמר לו, ממזרקסי, בכוונה מום מומזר, כל מי שיצא מבהילה אסורה. הוא שואל אותו, מצריתא גם תאמר מיצר, מצרית ולא עם מצריס? אז הוא אומר דבר אחר, שיינו חדקא מפרשתאים מדקרו. כתוב למה לא להתחתן עם נמ, עמון ומויוב? על דבר אשר לקידמסכם בלחם ובמים, בדרך בצד שמתכם שעברתם ל, ליד ארצם. ממילא, כיוון שזו הסיבה, דרכו של איש לקדם, ולדרכו של איש לקדם, לכן אנשים לא נפסלו לכל. אז הוא שואל אותו דויג, אוי להם לקדם אנושים לקרס אנושים, ונושים לקרס נושם. השתיק, אבנו לאדם על אהלנות. מיד, כתוב בפסוק, וימר המלך שאל עטו בן מזה האלם. נשאלת השאלה, או הפסוק הקודם שהבאנו קורא לי נער, אוכי קורא לי אלם, אלא אוכי כקורא לי. הוא אומר, שאול אומר לאבנר, הלוכה נסעלמו ממכו, זה הכוונה, אלם. התעלמה מחאה הלוך, האם הוא מותר בקול או לא, צאי ושאל בסמדרה. שואל, הלכה בסמדרה שאל, אמרו לוי. המויני ולה מוינ רק שלאו דוי כל הנקושה, עשו, הקשט כל הקושיות שהקשינו מקודם. אישתיכו, בני האישי ושתתקו, לא ידעו מה, מה לענות. בואי עלי, רצו להכריז על דוביץ' הוא פסול בכל. מיד, כתוב פסוק, ועמוסו בן איש ושמו ישרו הישראלי, אשר בואי לאביגאל והסנוחוש. אז ישרו הישראלי. הוא קציא פסוק אחרי יסר הישמעילי, מה הכוונה? עומר רובה, יסר הזה היה ישראלי, למה קוראים לו שמילי? מלמד שבשעה הזו שרצו לפסול לדוביץ' שחוגר ח ואומר כל מי שנשמע הלוך הזו ידוקה בחרב, כך מקובלן להם בזדינו של שמואלה הרמוסי. המויני ולא המויני, סמויובי ולא מויוביס. שואל את הגמור, מי מהיימון לומר שכך קבולה ביודוי? ואומר רבי אבא מראב. כל פעם מתחכן שמואר הלוך ובו הוא אומר בשם רבו איסוב, לתלמידוב, אם קוידמייסא אומרו, אם לפני שזה הגיע הלוך למייסא הוא אמר, יש לי קבולה ביודי שוימלוי. ואם לאו, רק אחרי שבא המעשה, אז הוא אומר את הפסק הזה, אין שוימל אז איך סמכו עליו כאן, על יסר? עונה הגימור, שיינוך דו שמואל בזינו וקיים, הוא אומר משמעם, הם עדיין קיימים, אפשר לשאול אותם. אז אדם לא הולך לשקר בדבר שאפשר לברור. שואל את הגימור מכל מקום, מקום קש, מה שדוייג גיגשה, הרי היה לנשים לצאת לקראת הנשים? עונה הגימור, אוכל תרגמו, קם בבובל תרגמו את הפסוק, כל כבודו בס מלך פנימו. אין דרכה של אישה לצאת אל הגבול, ולכן אין טענה אין לנשים של עמו אינו מיוב. ומערוב העם בבת סיסרוייל אמרו, ואיתי כתוב שהמלוכים שאלו את אברום אבינו, ויהי אמרי לו ויהי אסור אשתךו, ויהי אמרי ני האישה נמצאת בויל. מביא הגימור כתנועי, מחלי כסתנועי, מה המקור? המויני כתוב, ממילא ולא המויניס, מויובי כתוב ולא המויוביס, דיב רבי יהודה. אומר תו איספס, מצרי ולא עם מיוביס, כמו שדוי הגיג אומר תו איספס, בהמויני מויובי הפסוקה צריך לקצר, אם האיסור גם הנקבת, שכתוב המוין ומויו, מה זה המויני מויובי? דו את דוימי, עתיר כתבה את דוימי ולא את דוימי שזה יותר קצר, כיוון שזה כתוב מצרי, כתוב גם את דוימי. רב שמעון אומר, אל דבר הרע שלו הקימו את עצמכם המים. זו הטענה על לא המון המויו, ומילא דרקו של איש לקאדם, ודרקו של איש לקאדם, וכולו, עד כאן דף ע"ו.